היי לכולם, ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום בסרטון אחד לאחד הגעתי לקרמבו של שי גולן, זוכה העונה הראשונה של בייק אוף וחבר מהמם שלי. אני הולכת לטעום את הקרמבויים הכי שווים שיש, כמו שאתם רואים יש פה המון טעמים שונים, לבחור טעם אחד ולנסות להכין כזה בבית. והבאתי גם את בדודה שלי הילה, שתהיה נוכחת במבחן הטעימה. אז הגעתי לקרמבו של שי גולן. תודה שהתגעגעת אליי. תאחל להם בהצלחה במה שהם הולכים לראות עכשיו. לא, אני אאחל להם בהצלחה במה שהם הולכים להכין אחר כך. בהצלחה במה שאתם הולכים להכין אחר כך, אם זה יצא לי בכלל דומה. יצא. אז הקרמבו הראשון שבחרתי לטעום זה קרמבו פנינה, או כמו ששי קורא לה, קרמבו פנינוש. קרמבו פירות יער עשיר והטעם שלו מטורף. הקרמבו הבא נקרא למחורים, הוא מלא בשוקולד, קרמל וקפה, ואם זה לא מספיק, שי מוסיף מעל עוד שוקולד. למחורים, כבר אמרתי? יואו, תודה! אוי, גדול! איזה כיף! איזה כיף! ואתם בטח יכולים לנחש שממש ממש אהבתי את הקרמבו הזה. הקרמבו הבא, קרמבו שוקו, והוא מגיע עם הוראות הפעלה. ביס ראשון בכפית, אחר כך את מערבבת את הכל, אוכלת את זה כמו מין מילקי חם כזה, קרם בשוקו, בהצלחה. ועכשיו לערבב. אה, אני אעשה לך את העבודה, תסלחי לי. אימאלה! זה, אם את אוהבת שוקולד, זה. אל דבר איתי. אל דברו איתי, ביי, אל דברו איתי. אז מה אנחנו הולכות להכין מכל הקרמבויים שראינו פה? קרמבו שוקו. קל. קל. בסיר קטן נשים כוס וחצי סוכר, חצי כוס מים, תמצית או מחית וניל. נבשל על אש בינונית בין 5 ל-7 דקות. כשמתחיל להיווצר בועות צפופות והטמפרטורה מגיעה לבין 107 ל-110 מעלות, אנחנו מתחילים להקציף שני חלבונים במהירות בינונית. למי שאין מתחום, אכתוב בתיבת המידע שיטה איך לדעת מתי הסוכר מוכן. אנחנו חוזרים לסיר וברגע שהטמפרטורה מגיעה ל-117 מעלות, נסיר מהאש ונשפוך בזרם דק לחלבונים תוך כדי הקצפה. אין צורך להיבהל, זה מתכון מאוד מאוד פשוט, כותבת לכם הכל מפורט בתיבת המידע. נמשיך להקציב במהירות בינונית בין 10 דקות לרבע שעה. זה בסיס קרמבו וניל מושלם ואיתו נכין גם את הקרמבו שוקו וגם את הקרמבו אוראו שהיה לשי בויטרינה. שני קרמבויים במתכון אחד. מעבירים את הקרם לסקית זילוף עם צנטר חלק, לא חייב צנטר, זה פשוט יוצא יותר מדויק. ומזלפים על עוגיות אוראו. אני לוחצת ועוצרת ועולה כלפי מעלה ושוב לוחצת, עוצרת וכך הלאה. נוסיף מעל פירורי אוראו. לקרם בשוקו נזלף את הקרם לתוך כוס. לשוקו נשתמש ב-100 גרם שוקולד מריר וכוס חלב, נמיס כדקה במיקרו ונערבב היטב לשוקו חלק. וטאנטאם! אז מה את אומרת, אילה, יצא לנו כמו של שי? בוני טעם! יו, הלוואי. אז קודם כל, יש לי פה שוקולד חלב מומס, כמו שהיה אצל שי. זה 100 גרם שוקולד חלב וכף שמן. אני פשוט שופכת אותו מעל הקרמבו. וואי, וואי, וואי! אל תהיו חברים שלה. מלא קלוריות. ונעבור למבחן הטעימה! דומה? דומה. מ-1 עד 10, כמה זה דומה למה שעשינו אצל שי? 8. וואו, זה ממש מחמיא! טוב, נעבור לה. אז עכשיו אנחנו נעבור לקרמבו שוקו. אז מה שאני עושה עכשיו, כמו אצל שי, אני שופכת את הרוטב של השוקו לתוך ה... אימאלה! ימי אמין מסומי. עכשיו אילה, את זוכרת מה שהיא אמרה? ביס. קודם אוכלים את השפיץ. נדיר. ואז אנחנו מערבבים. והנה זה קורה. שי, אני עושה טוב. ונעבור למבחן הטעימה של השוקו. תביא לי כבר.
אז חברים, לייקים אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות אם אהבתם את הסרטון אחד לאחד. ואם אהבתם, אז תרשמו לי בתגובות איפה הייתם רוצים שאני אעשה עוד סרטון כזה. תודה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!